לשנות, להגיד, אוקיי, הרצון הזה בא לי להוריד אותו, הרצון הזה, אה, בוא נוסיף עוד רצון, בוא נוריד רצון. נראה לי א' מטורף וב' נורא טריקי הסיפור הזה. כי בעצם, בלי, זאת אומרת, בלהיות במשחק הזה, חובה בעצם שיהיו מחויבים. משחק פירושו שיש חוקים. שיש חוקים, יש מחויבים. אחרת זה לא משחק, אחרת, כן, אוקיי. ונכון, אתה יודע, זה אולי באמת עניין של המינון, אבל זה נראה לי... לא, השאלה אם את בוחרת אותו, זה גם לא משנה מינון, המשנה אם את בוחרת אותו. את המחויב? כן. אני תמיד בעצם בוחרת את המחויב. השאלה אם את חובה שאת בוחרת אותו. אם נביא מרביצים לך, רע לך, אבל אם את חובה שאת בוחרת להיות שם, שאת בכל שנייה יכולה לקום וללכת, אז עדיין כואב לך, אבל את אומרת, אני בוחרת את זה. איך אפשר להגיע למצב שמרביצים לי ואני אומרת שאני בוחרת את זה? אם תהיה מודעת לזה שאת בוחרת את הרצון שלא יכאב לך. את הרצון, אבל לא את הסיטואציה עצמה. בפנימי יותר את גם בוחרת לדעת שהם פה. אם היית רוצה גם לא היית יודעת שמרביצים לך. אם היית רוצה גם לא מרביצים לך. טוב, זה למתקדמי. אבל זה כבר להיות אלוהים. זה למתקדמי. לא, בוא נדבר על הפשט. יש לך רצון. שלא יכאב לך, ואת בוחרת האם אני רוצה להזדהות איתו או לא. זה כאילו כמו סוג של לצאת החוצה מהרצון ולהרכיב אותו מחדש. כאילו להגיד, אוקיי, איזה דברים אני רוצה שיהיו לי מחויבים ואיזה לא רוצה מחויבים. אוקיי. אוקיי, עכשיו מה התחלת להגיד? אמר שאתם מדברים בצורה כללית, דורה פרטית. כן. תראה, אני אביא לך דברים שהם מאוד מפריעים לי ביום יום, ואני אנסה להבין בעצם מה מחויב. בדבר. כי אני כל הזמן חוזרת על אותם תחושות עם עצמי. כשאני נמצאת בסיטואציות מסוימות עם אנשים, אני כל הזמן מרגישה שמשהו לא מספיק שם. אני לא מדברת מספיק, אני לא מתבטאת טוב מספיק, אני לא חכמה מספיק, אני לא... הכל לא מספיק. ואני רוצה להבין למה אני בעצם מרגישה ככה. מה מחויב פה בעצם? מחויב שמה? יש הרבה מחויבים. אני מנסה לפרק את הסיטואציות האלה ולהבין למה אני צריכה כל הזמן להיות למעלה. כאילו למה אני צריכה... יש לי מין ציפייה מעצמי שאני לא מבינה לאן אני אמורה להגיע. כאילו... אמורה? כן. לגיהנום. כאן את אמורה להגיע למקום שזה מוביל אותך לפחדים וחרדות. למה זה ככה? למה זה ככה? מה? טמטום נטו. מחלת נפש קשה. נו, אתה מבין על מה אני מדברת? רוע טהור. יאללה, יאללה. רגע, לא מתאים לרשמה שפשוט יש לך רוע טהור, שפשוט שונא את עצמו בשנאה תהומית שממרר לעצמו את החיים בלי שום מטרה? לא. למה? את מבינה שאם היית מוכנה לקבל את זה על עצמך, גם זה היה פותר אותך מ... כאילו, אם תהיה מוכנה לחוות... מה זה קשור לרוע? מה? שיש לי את החלק הלא טוב? לא, זה התעללות בעצמך, לא, אין חלק, זה רק ככה. אל תתקמצן לחלק, זה רק כזאת. לא הבנתי אותך בכלל. אני מנסה להגיד, זה כמו שהוא שאל, בדיוק הוא ששאל בקבוצה, למה אני רוצה שכל הזמן להיות הכי טוב? הוא שאל כזה דבר, לא? אותו שאלה. מי? לא זוכרת, עכשיו היה אחד מהאחרונים. נו. אבל לא משנה. כן. אוקיי, בואי תסביר עוד פעם את השאלה שלך. כן, למה, אתה יודע מה כן, למה אני צריכה, למה אני מרגישה שאני קוראים בתחרות? למה כל מה שאני אומרת זה לא מספיק? למה אני מרגישה שאני לא טובה מספיק, אני לא זה מספיק? כי את לא מוכנה לקבל את החסרונות שלך. זה בדיוק מה שאני מנסה לומר לך. הרוע הזה? את לא מוכנה לקבל את זה שאת גם רעה. למה את חושבת שאת צמחונית? תראי, את זוכרת שדיברנו על צמחונות? כן. אני אמרתי, אנשים צמחוניים, את לא היית פה כשדיברנו על זה. כי דיברנו על זה כמה פעמים, אחד מפעמים שדיברנו לא היית. תקשיב מה שאמרת. אמרת, אנשים צמחוניים, צמחוניים, בגלל שהם, יש להם דימוי עצמי נמוך. מה קשור דימוי עצמי נמוך? אמרתי, הם לא מוכנים לקבל את זה שיש להם רוע, כאילו מי שיש לו דימוי, תראי, האמת היא שאת גם רעה. עכשיו, אם יש לך דימוי עצמי גבוה, את אומרת, אוקיי, נכון, אני גם רע, וסבבה לי עם זה. עכשיו, אם יש לך דימוי עצמי נמוך, את אומרת, רע לי עם זה שאני גם רע, עכשיו אני צריכה להתכחש לזה, אז אני אהיה צמחונית כדי להתכחש לזה שאני גם רע. ומה אמרתי?
אני אומר ש... אני לא מקבלת את ההוראה שלי, לכן אני צמחונית. כי את לא מוכנה להיזכר בזה שאת רעה, לדוגמה. מה קשור? זה היבט. מה למה קשור? את לא מרגישה שהבינם יותר טוב? לא, כי אני אומרת, תראה, יש מקומות... מה שאני מנסה לומר לך שאני זה לקבל את החסרונות שלך, כי מה האמת? יש לך גם חסרונות. אוקיי, יופי. אם אני מקבל את החסרונות שלי, כן? באמת, על אמיתי, איפה הגבול? אז מה, הלכת שבת את כל דבר? לא, לא, זה לא, לא, לא נכון. למה, למה, למה? למה, למה, למה? כי זה לא נכון. לא נכון, למי? הנה, יש... הנה, גם המחויב שלך. למה זה לא נכון? כי יש מחויבים שצריכים להיות. מי החליט? אוקיי, זה כמו להגיד לסבל שצריך לסבול. זה כמו להגיד שאת באה לאלוהים, את אומרת לו, תגיד, אתה יכול לעשות דבר שאני לא אסבול? הוא אומר לך, תקשיב, יש דברים שצריך לסבול. מה, זה בלי לסבול בכלל? חייב לסבול. את אומרת לו, אבל למה? מה, אי אפשר בלי לסבול בכלל? לא. יש דברים שצריך לסבול וזהו. מה, מי החליט? אין שום מחויב. אני יודע שקשה לך להבין את זה, כי אם בעצם זה אומר שאין לך שום מחויבות, אגב אומר שלעולם אין שום מחויבות כלפייך. אם את באמת תגידי, אם תגידי שאין לך שום מחויבות, זה גם אומר שלעולם יש שום מחויבות כלפייך, וזה אומר שלא משנה מה יקרה לך, את צריכה לקבל את זה. הרבה יותר קל לך לקבל את זה שאת יכולה לעשות מה שאת רוצה, מאשר לקבל את זה שאת צריכה לקבל את מה שקורה לך, בלי שום מחויבות. מבינה מה אני אומר? עוד פעם, בואי תסבירי לי, למה את מתכוונת שאת אומרת? חלק אחר לא כך הבנתי, אבל אני... בתת מודע שלך יש לך בראש, הרי מה אכפת לך לקבל את זה שאת יכולה לעשות את מה שאת רוצה? מה אכפת לך? מה זאת אומרת מה אכפת לי? מה אכפת לך? בא בן אדם, אומר לך, תקשיב, את יודעת, משוחררת, שנולדת. את חשבת שיש משהו שאסור לעשות? לא. נכון? כן. וכשנולדת, כשאמרו לך שאסור לעשות בפעם הראשונה, אמרת למה, אני רוצה לעשות, נכון? כן. שרצית להכניס את היד לחשמל, כי ככה בא לך. ככה בא לך. באמת? בדיוק קשור למה שדיברנו קודם. קשור למה שדיברנו קודם, אלא ככה בא לך, נכון? נכון, נכון. יפה, פשוט ככה בא לך, וזה הכל. מה אני צריכה? סיבה ככה בא לי. מי יגיד לי מה לעשות? בא לי, לא בא לי, זה הכל. אין מחויב. אם יש מחויב, זה מה בא לי? אבל חובה, כאילו שיהיו מחויבים, כי אחרת לא היינו קיימים פה. מסכים איתך, השאלה, אני לא אומר שלהם יכולים, השאלה אם את חובה, אבל גם שדרך אגב, גם כשהיית ילדה באותו גיל שעשית את מה שאת רוצה ושלא היה לך שום מחויב בראש, גם לא היה לך שום פחד בראש. נכון. יפה. עכשיו, איך הפחדים באו? הפחדים באו מחויבים. וכל מה שאומר לך, אסור, אסור, טוב, מותר, צריך זה, אז נכנסת למסגרת, התבגרת, מחאו לך כפיים, אבל כל פעם שהביאו לך פרס, הביאו לך עם זה גם קילו חרדה. אוקיי, עכשיו תתחיל לפחד. עכשיו יש לך מחויבים בראש. זה המחיר של המחויבים. כן, זה המחיר. עכשיו, אם את רוצה בלי שום חרדה, לחוות את זה, צריך לשחרר את כל המחויבים. אני רוצה להבין משהו אחד. שאתה מדבר למשל על צמחונות. כן? על העניין הזה של ה... שאצלי זה מחויב, שזה לא יקרה, וככה, וזה אכזריות, ואני לא מקבלת את הרוע בי, ואת אכזריות בי, אלא כל הדברים האלה. אני לא מבינה את הקשר, כי עדיין זה לא משנה. גם אם אני אקבל בי את הרוע בי, את הצדדים הלא טובים בי, כי אתה אומר שאיכשהו הכל קשור. אם אני מקבל את זה שיש לי רוע מסוים, זה כאילו ישחרר אותי מהרבה דברים. אני לא... זה ישחרר אותי מהרבה דברים. ואז אומר, מבחינתי, שאתה יודע, כאילו... נכון. אני יכולה ללכת ברחוב ולהתחיל לעשות דברים מטורפים. את רוצה את האמת? כן. זה נכון. זה לא עובד. אלוהים לא עושה מה שבא לו בראש. את מבינה שבתת מודע שלך, את רוצה להיות אלוהים? את רוצה שיהיה לך את האופציה ללכת ולעשות מה שבא לך? כן. כי ככה בא לך, בלי שום מגבלה בעולם? אני הרבה פעמים גם מתנהגת ככה, כן? אה? אני הרבה פעמים גם מתנהגת ככה. אני יודע. זה הנגעים שלי בצד השני של הכביש. כן, אוקיי, נכון. בסופו של דבר, בתת מודע, אתה מת להיות אלוהים, במובן שאתה עושה מה שבא לך, כי ככה בא לך, ואף אחד בעולם לא יכול להגיש ערעור. אוקיי. ואז המציאות באה ואומרת לך, רגע, אבל יש פה... אתה רוצה ל... יש פה חוקים. יש פה עוד כוחות שפועלים. יש פה עוד כוחות שפועלים, ואתה צריך להתנהל בהתאם. אוקיי. לא, אבל את שאלת אותי מבחינה יפה, אבל זאת אומרת, אוקיי, אז איפה פה הבעיה? וזה שאת רואה שאת לא יכולה לעשות, זה לא בזה ש... מה הבעיה שלך לעשות מה שאת רוצה? כי יש דברים... תראה, אני אומרת, אוקיי, איזה דברים? למשל העניין הזה של ה... למשל של ההתעללות בבעלי חיים וכל הדברים האלה, שזה מחויב מאוד חזק אצלי, ואני גם לא רוצה להיפרד מהמחויב הזה.
אני ממש לא רוצה להיפרד ממנו. ולמה? ואני חושבת שחבל שלאנשים אין את המחויב הזה, בצורה מאוד מאוד קיצונית. כי זה לא... כי איפה הגבול? אתה מבין? אם אני... מי החליט שצריך גבול? מה זה מי צריך? מי החליט? אם אני מתעללת בבעלי חיים, כאילו, וזה לגיטימי, אצל אנשים חולים בראש, אז אני גם יכולה להתעללת בך בכל בן אדם באותה מידה. מה האמת? שגם היום את יכולה לעשות את זה, את לא עושה את זה מסיבות אחרות. לא, אני לא עושה את זה כי יאסרו אותי, כי זה לא בסדר, זה כן בסדר. אז לא באמת אכפת לך מהבעלי חיים, פשוט אכפת לך מזה שמחויב אצלך שלא יאסרו אותך. לא, אין לי בעיה לעשות את זה לאנשים בבעלי חיים, אני לא אעשה את זה. כן מחויב, יש לי רגש מאוד חזק בעניין. אז מה זה קשור? אז את אמרת לא, לא, סתדקי. אבל את אמרת שאם בן אדם יתעלל בבעלי חיים, הוא גם יכול להתעלל באנשים, נגיד. סיים. ברגע שהוא אבל את אמרת שצריך משחרר יכולה לא להתעלל באנשים. ברגע שהוא משחרר את הרוע. זה לא נכון. נותן לו דרור. את יודעת למה זה לא נכון? למה לא? אני אסביר לך. בן אדם שמשחרר את הרוע לגמרי, הוא לא יתעלל באחרים. למה? כי אתה מתעלל באחרים בגלל שאתה שונא את עצמך. לפעמים אתה, לפעמים אתה מתעלל באחרים בגלל שאתה שונא את עצמך. לפעמים. ואתה שונא את עצמך כי אתה לא מקבל את הרוע שבך. אם בן אדם יהיה שלם עם כל הרוע שבו, אם בן אדם כאילו ילך למראה, יראה מפלצת ויפסיק להתאפר, מכירה את הכי שאתה בא למראה, אתה רואה מפלצת, אז כאילו הוא הולך רגע לשים מסכה ואז אתה מסתכל למראה עוד פעם. אם אתה קם בבוקר, אתה הולך למראה, אתה רואה את המפלצת שאתה, אבל אתה תצליח להכיל את זה, אז אתה תרגיש כל כך טוב עם עצמך שיכול להשתלך לעזור לאנשים. הרצון, לא יהיה לך את העצבים על אנשים. למה אתה מתעצבן? אתה קיבלת את החסרונות של עצמך. עכשיו, מה קורה אצל בן אדם? הוא קם בבוקר, הוא עצבני על מה שהוא ראה במראה לפני שהוא שם את התחפושת, אז את העצבים האלה הולך להוציא את מישהו אחר. אז הוא הולך להתעלל באיזה חייל, להתעלל באיזה בן אדם. אבל אם שהוא יקום בבוקר, הוא יסתכל מראה, הוא יראה את החסרונות שלו, הוא יצליח להיות שלם עם זה, אז למה לא להתעלל באחרים? מה יניע אותו? הוא יכול להתעלל באחרים, בלי איסורי מצפון, אבל למה שהוא יעשה את זה? הוא לא מתוסכל משום דבר. זאת אומרת, אתה אומר שתמיד התעללות כלשהי היא תמיד כוחה בסוג של אי קבלה עצמית, שנאה עצמית, דברים כאלה. שבן אדם יכול להתמודד עם עצמו, זה מה שאתה אומר? אני אומר שבן אדם יהיה בריא בנפשו ביום, שיוריד מהראש שלו את כל המחויבים ממניהם. לא, אני לא מחויב לשום דבר, או שום דבר לא מחויב לי. ומתוך המקום, עכשיו, שאתה אומר אני לא מחויב לשום דבר, שום דבר לא מחויב לי, זה נראה כאילו קטסטרופה, אבל זה לא בהכרח, זה גם סוג של איזון. כי אין לך גם את הנרבים, אין לך את העצבים. למה נגיד אתה רוצח מישהו? כי הוא עצבן אותך. עכשיו, למה הוא עצבן אותך? כי הוא הזכיר לך את החסרונות שלך. למה הוא עצבן אותך? שהוא גרם לך למשפחות טוב, זאת אומרת, אתה שונא את עצמך, את המציאות שלך, ואז אתה הולך לפגוע במישהו אחר. אבל אם אתה תקבל את המציאות שלך ולא תשנא את עצמך, אז למה שתפגע במישהו אחר? כאילו, זה לא בהכרח כל כך רע. נגיד לדוגמה, נגיד ילד חלש שמתעלל באחרים, כולם מקבל את זה שהוא חלש. נגיד ילד חלש שמרביץ לאחרים, כולם מקבל את זה שהוא חלש. אבל אם הוא היה מקבל איזה שהוא חלש, הוא לא היה צריך להרביץ לכם, אבל נכון, אני חלש, זאת האמת. לא צריך להוכיח שהוא חזק על חלשים, כי הוא יודע שהוא חלש, הוא מקבל את זה. האם זה בכלל אפשרי בעולם האגו? לכולם יש אגו. בואי נדבר עלייך. לא, גם לי. מן הסתם. כל פעם שאת שואלת האם זה אפשרי? מה זה אגו? רצון מוגדר. זאת אומרת, אני רוצה... משהו מוגדר, ושיהיה דווקא ככה ולא אחרת. אוקיי. עכשיו בואי נחזור עוד פעם. מה הסיפור שלך? את התחלת להגיד, קודם יש דברים שמחויב שיהיו. תסבירי את זה. כשאני נמצאת בסיטואציה מסוימת, מחויב שאני אדע, מחויב שאני אשתתף, מחויב שאני ארגיש שייכת. זה פשוט מחויב, זה בא לי ככה, אוטומט. כי... טוב לכם המחויב הזה? לא. רוצה להיפטר ממנו? כן. בכל מחיר לצורך העניין? כן. אוקיי, אז מה הבעיה? אוקיי, אז מה מפחיד לך?
למה, למה? בואי נחשוב. אני אומרת לך כן, ואני... נגיד שאני קצת בסיטואציה בין אנשים. אני באה בסיטואציה בין אנשים, ובמיוחד עכשיו, אחרי ש... ש... הגעתי אליך, למדתי קצת פה שם עניינים, אני אומרת, מחויב, אפשרי, אפשרי, מחויב, זה לא מחויב, שאת תרגישי ככה, למה צריכה, כאילו, תקבלי את עצמך כמו שאת, יש בך טוב, יש בך רע. את יכולה לקבל את עצמך. אבל אני לא מקבלת את זה בכלל. כאילו, אני לא מקבלת את זה, מספיק שאני באה בתיאוריה מצוין, אז אני באה בסיטואציה עם בן אדם, שאומר לי, זה משהו מקפיץ לי, זה משהו בלי להרגיש. תגיד שאת הולכת ברחוב, מישהו יורק אלייך, את לא מסוגלת להגיד, זה גשם ולהמשיך? לא. אה? לא. דבר ברצינות. ברצינות. אה? לא. למה לא? כי זה לא בא מהשמיים, זה בא מהפה שלו. אז מה? מה ההבדל? מה ההבדל בתכלה? זה רובוט וזה רובוט. העננים זה רובוט וזה גם רובוט. אם היית הולכת ברחוב, אם היית הולכת ברחוב, ואת הולכת כזה בשדרה, ואז ציפור מחרבנת לך לראש, מה את עושה? יורה בה? איזה מה יש, נכון? אם את הולכת ברחוב, ונופל עליך טיפת מים מאיזה עץ, שהיה עליו מים, זה מה יש, נכון? אם בבן אדם הולכת ברחוב, בן אדם יורק עליך. מה ההבדל בתכלס? בן אדם. אז מה? מה הוא שונה מרובוט? מה הוא שונה מציפור? מה הוא שונה מסתם שמעץ? באמת הפנימית, במה הוא שונה בכלל? למה קשה לך להבין את זה? כי אם תבין את זה, זה בעצם משפיל אותך, כי זה אומר לך שאת לא שונה מעץ. מבינה מה אני אומר? כן. הסיבה שקשה לך להגיד, אז מה הוא רק... מה אכפת לי שהוא ירק עליי? אני חושב שהוא רק עץ, הוא רק ציפור. זה מורד ממני. כי זה אומר שאת בעצם... יפה, כי זה בעצם גורם לך להיעלם, כי זה כאילו אומר, תקשיבי, גם את לא יותר מחתיכת עץ. גם את לא שונה מקיר. אומרת, לא, אני לא מוכנה לחשוב כזה דבר, אז מה נעשה? בוא נחשוב שאני יותר טובה מהקיר, אז גם תסבלי מזה שאת אומרת, הבן אדם פגע בי, ולא, זה לא סתם קיר. כן, אבל עצם הקיום פה, האינדיבידואליות של כל בן אדם, זה כאילו, זה בדיוק ההפך. עצם הקיום שלי ואני... אם היית מגלה שאת רובוט, גם היית כל כך לחוצה. אם היית בטוחה ב-100% שאת רובוט. לא יודעת. למה? אני לא יודעת. בואי נחזור עוד פעם. מה הסיפור? שאלות מוזרות. מה? שאלות מוזרות. יש לך גם בקשות מוזרות. נו, נחזור, יאללה. כשבן אדם יש לו בקשות מוזרות, שואלים אותו שאלות מוזרות. והתשובות עוד יותר מוזרות. עכשיו תסתכלי עוד פעם. יש לי באמת, תשמע, אנחנו צוחקים והכל, יש לי קושי מאוד רציני במקום הזה, של המחויבים, זה בא לי באוטומט. אני לא יכולה להבין על מה אתה מדבר. כשאתה אומר, אני אומר לך כן, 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 אני לא יכולה להבין על מה אתה מדבר. רובוט, שמובוט, אין לך משמעות, אין לך זה מבחינתי, כל בן אדם, ברגע שאני קיימת, יש לי משמעות. אני מדברת איתך, יש לי משמעות. אני לא יכולה לבטל את כל המשמעות הזאת. זה אבסורד, כאילו, מבחינתי, מה שאתה אומר. כשנולדת, מה הייתה המשמעות שלך בגיל אפס? לא זוכרת. בגיל יום, מה הייתה המשמעות? לא זוכרת. אני יכולה להגיד לך מה שאני קיימת. אולי משהו מה את זוכרת? אני זוכרת אותי כבר. כשאני זוכרת, אני זוכרת אותי. אחרי שכבר מוצר המשמעות. כן. את החוויות שלי, אני, את הנפרדות, זה מה שאני זוכרת. מה היה לפני כן? לפני כן היית, פשוט ראית. לא הייתי כלום. לא זוכרת. אבל גם לא הלך הרדות, גם לא הלך לחצים, לא הלך תסכולים, לא היית צריכה להוכיח לאף אחד שום דבר, לא הלך מחויבים. אבל זה בלתי אפשרי. בלתי אפשרי מה? את כבר היית שם. מה הבא לחזור לשם? לא, כאילו עברו כמה שנים, וצריכים לחיות בעולם שהוא מחויב. צריכים? צריך, כן. למה? צריך להתקיים? צריך. מי צריך? אני? למה? כי אני צריכה לחיות פה? למה? זה למה? כבר פה. אז מה? היה אחד שם בכלא, אמר אני יכול לצאת? אמרו לו לא, אמר למה אני לא יכול לצאת? אמרו לו כי אתה כבר פה. אמר אז למה אני כבר פה, אני רוצה לצאת. מה זאת אומרת, אני כבר פה, איזה טענה מטופשת זאת. אם עכשיו נגיד על אחי ילד, היה בא ועושה מישהו משתולל בבית, דוגמה, ואת אומרת לו, תקשיב, אתה צריך להתנהג אחרת. זאת אומרת, הוא שואל אותך למה, את אומרת לו, אתה צריך להיות מבוגר. הוא אומר לך, למה? אבל אני כבר פה, אבל אני כבר ילד, למה את דופקת לי את החיים? הוא מהצד שלו גם צודק.
תקשיבי, אני מסביר לך עוד פעם. מה את רוצה? את רוצה? מה את רוצה? את רוצה? מה את רוצה? לא, תקשיבי, אני מסביר לך משהו פשוט. יש דבר בתוכך סוג של פחדים שלמזלך לדון על סתם שיגעון, שאם את רוצה פעם אחת להגיש לב נקי לגמרי, את צריכה פעם אחת לשחרר לגמרי את כל הרעיונות שיש לך במוח לבחוק. אני לא תכף לעשות את זה. אז, אז בסדר, על ידי שאני... לא, מבחינתי, שאתה אומר, לבחוק את כל הרעיונות שיש לי בראש... כל המחויבים שלי. כל המחויבים. אין, אני חייבת להיות קיימת, אני חייבת להצליח. זה כאילו לתת לגיטימציה לדברים שהם לא מקובלים עליי. לא, לא. כמו למשל, לתת לגיטימציה להתעללות, לתת לגיטימציה... לרוע מסוים שהוא לא מקובל. אבל זה גם בהתעללות בך, כשאת נותנת לגיטימציה, את צריכה תגיד... את מבינה שאת סוג של חצופה? לא. אני אדבר איתך ככה בשביל טיפה לגוון. למה את חצופה? מה זאת אומרת, אני נותנת לגיטימציה? מי את, שאת לא תתני לגיטימציה, יש מציאות, היא עושה מה שאת רוצה, ואת בא, סליחה מציאות, נראה לי לא טוב. את צריכה לתת לגיטימציה למציאות? מה זאת אומרת שהיא עושה מה שאני רוצה? לא, לא, המציאות עושה מה שהיא רוצה. מה שהיא רוצה. נו, ואת לא נותנת לה לגיטימציה? כאילו, מה, את עומדת מול אלוהים ואומרת לו, אין לך לגיטימציה? מי את שאת תחליטי למה יש לגיטימציה? מי שמח להחליט מה טוב ומה רע? מה, בגלל שיש איזה חבורת משוגעים שהתעדדת איתם? יש מציאות שקיימת, והמציאות עושה מה שהיא רוצה. והמציאות לא שואלת אף אחד שום דבר, ואם המציאות תרצה שמחר כולם ילכו על הראש, אז כולם ילכו על הראש. וזה לא מסובך לגרום לכולם ללכת על הראש. כל מה שצריך לעשות, המציאות צריכה להכניס את הרצון הזה, וכולם מתחילים ללכת על הראש. ואת באה אומרת, לא, יש לגיטימציה, אין לגיטימציה. אין לך את ההתבטלות כלפי המציאות. מה זאת אומרת אני צריכה לתת לגיטימציה? מי את שלא תתני לגיטימציה? מי שמח להחליט מה טוב ומה רע בעולם? ואם החלטת, מה זאת אומרת? מי שמי, אני אלוהים, אני אחליט שזה טוב וזה רע, אוקיי, אם את אלוהים, אז תסבלי. כי את לא באמת אלוהים. מה מפריע לך? מה האמת שמפריע לך לתת לגיטימציה לסבל של אחרים? או שאת מבינה שאחר כך תצטרכי לתת לגיטימציה לסבל של עצמך? מה באמת אני לא רואה את הקשר הזה. אז אוקיי, אז בואי נלך לך. מה אכפת לך שיתעללו באחרים? תראה, זה לגיטימציה. מה אכפת לך? אכפת לי. למה? אל תשחקי אותה כאילו יפת נפש. אוקיי, יפה נפש, את יודעת לאיפה הולכים בסוף. זה... כי זה כואב להם, אני יודעת. מה זה למה? אם את יפת נפש, לך תגיד על הפלסטינים. לך היא בהפגנות, תגיד עליהם. אנשים לא מעניינים אותי, בעלי חיים מעניינים אותי. אוקיי, לכי תגן על בעלי חיים. יש פה ברחוב למטה חתולים רעבים, תאכילי אותם. אני מאכילה בכל אפשרות. לא, לא את הכל. יש לך, יש לך, יש לך שקל? עד השקל האחרון שלך את כל הכסף, תתני הכל, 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 הכל למען בעלי חיים. הכל. הכל תתני, עד הגורה האחרונה. למה את לא עושה את זה? צריכה לשמור קצת לעצמי. למה? אם אני לא אשמור לעצמי, לא יהיה בסוף מה, איך לטפל בהם. זה בכלל את שומרת על עצמך כדי שיהיה לך לטפל בהם. בטח. הבנתי, הבנתי, הבנתי. הבנתי, אוקיי. ואת לא משקיעה בעצמך שום דבר שהוא לא הכרחי למטרת הישרדות. כאילו כל מה שאת משקיעה בעצמך זה רק למטרת הישרדות שתוכלי לטובת האוכלוסייה של הבעלי חיים להשקיע בהם. את לא מוציא בבזבזת שקל אחד שהוא לא הכרחי. כל שקל שיש לך, את ישר מקדישה. מה אתה אומר? זה סוג של צביעות? מה ברוך? סוג של מניפולציה, למה שאת מעשנת ודואגת לבעלי חיים? את מזהמת את האוויר, מזהמת העולם, פוגעת לעצמך, מזבזת כסף, מה קשור? לא, זה לא נשמע טוב. מה לא נשמע טוב? איך שאתה אומר את זה? אבל אני חוסכת רק כדי שאני אוכל לדאוג לבעלי חיים. אבל למה צריך להיות קיצוניים? אפשר גם לדאוג לבעלי חיים. אז אני אמרתי לך לדאוג לבעלי חיים, גם תעמיד איפנית. לא, אני לא מעמידה פנים, זה עדיין לא קשור, זה בין... מההתחלה, עזבי הכל, נחזור מההתחלה. עכשיו את נכנסת למקום בין אנשים, את מרגישה מחויב שתהיה הכי טובה, הכי פה, הכי שם. אוקיי. בוא נחזור לשם עוד פעם. מה עומד מאחורה? יש לי שאלה, אם היית במדבר לבד, גם היית מרגישה שאת חייבת להיות חכמה, מוצלחת וכו' וכו'? לא, ממש לא. אוקיי, אז מה המחויה שלך? הייתי חושבת על הישרדות, תכלס. לא מעניין אותי. אוקיי, ואם כבר היית שורדת,
מה את עושה בזמן הפנוי? משתזפת. אוקיי, בסדר, את תשאנו לך. אוקיי, עכשיו תקשיבי. לא. אוקיי, בהנחה שזה נכון, בהנחה שזה נכון, זאת אומרת שהמחויב שלך הוא לא אני חייבת להיות חכמה, אז אני חייבת שיחשבו שאני חכמה. נכון. יפה. עכשיו, כל האנשים בעולם, את מנסה לראות להם של חכמה? רובם. אוקיי, עכשיו אני שואל שאלה, מה יותר נכון בעינייך? אני מחויבת שיחשבו שאני חכמה, או אני מחויבת שיעבו אותי? מה יותר מחויב בעינייך? שיעבו אותי. שיעבו אותך. זאת אומרת, זה בכלל לא קשור לחכמה. סוג של הלבשה. זאת אומרת, אם היית באה למקום שאומרים לך, תקשיבי, את יותר מדי חכמה, היית מתחילת לפעורים לך תהיה קצת שטוטניקית, היית הופכת להיות שטוטניקית. כן. זאת אומרת, זה לא שיש לך עניין שיחשבו שאת חכמה, יש לך פשוט עניין שיקבלו אותך. נכון. תסביר את זה עד כאן. זה לא, זה כאילו סוג של לבוש על, ה, על, על הרצון שאני, שירבו אותי ויקבלו אותי. זה סוג של, אני לא באמת רוצה שיחשבו שאני חכמה, שאני, כל זה, זה שטחי מדי. אני רוצה בסופו של דבר, שנקודה, הגרעין של הדבר הזה שיקבלו אותי ושירבו אותי. אגב זה מה זה? כן. מצליחה להתחבר לזה בחדש? כן. מצליחה לראות שכשאת באה למקום, יש אחד שבא לאנשים ועושה ככה, אתנו לצדקה, ויש אותך שבא, תחייכו אליי בבקשה, תעשו טובה, תחייכו אליי. לא אומר, למה שחייך אליך? אני חייך אליכם בחזרה, אני אהיה חכמה, מה שתרצו, רק תחייכו אליי, רק תאהבו אותי, כאילו את כאילו מקבצת את האהבה שלהם. זה אפילו פתטי באיזשהו מקום, לא מצליחה להיפטר מזה. אוקיי, אז רגע, אז מה מחויב אצלך? אני מחויבת שיאהבו אותי. אוקיי, מה יש מאחורה לדעתך? רגע, אבל תקשיבי, את לא מעיזה יותר לשאול אותי למה אני רוצה שיחשבו שאני חכמה? כי נגמר, את כבר לא אכפת לך שיחשבו שאני חכמה, אכפת לך? שאהבו אותי. זה סגור? כן. יפה. אז בואי תסבירי, מה השכל של הדבר בדעתך? למה כל כך חשוב לך שאהבו אותך? שבסופו של דבר... מה יקרה אם יאהבו אותך? מה יקרה אם לאהבו אותך? אם יאהבו אותי, אז אני אוכל לאהוב את עצמי באיזשהו מקום. ואם לא? אז אני לא אוהב את עצמי. המדד שלי לגבי אהבה עצמית זה דרך אנשים. עכשיו, את אומרת לי את זה כתיאוריה, או את באמת חווה את זה? לחלוטין חווה את זה. אוקיי, אז האם את בעצם מבינה שאת משתמשת באחרים בשביל עצמך? כן. זאת אומרת שאת באה לחברת אנשים, הם בכלל לא מעניינים אותך. לא אכפת לך מה הם חושבים עליך. את בסך הכל משתמשת בהם. את אומרת, אוקיי, אני לא טוב לי עם עצמי, לא אוהבת את עצמי מסיבה כלשהי, אני עכשיו רוצה לאהוב את עצמי, מה נעשה? בוא נלך אליהם, ונשדר להם שאני חכמה, כדי שהם יאהבו אותי, כדי שאני אוהב את עצמי. לא. לא מתחבק. לא רואה את זה בזמן אמת. אוקיי, אז תסביר את זה לפחות בזמן לא אמת. אני משתמשת באנשים, בשביל אנשים זה סוג של כלי, בשביל שאני אוהב את עצמי. אני מחפש את האהבה הזאת שאנשים יראו לי, בשביל שהם יתנו לי לגיטימציה לאהוב את עצמי. על כל הגוונים שלי, נגיד ככה. לקבל את עצמי. לקבל את עצמי. את הכל, בי. עכשיו שנייה, תעצור. עכשיו, בזמן אמת... זה ממש לא עובד ככה. אוקיי, בואי ננסה. אוקיי, זה נראה לך אבל שזה אמת? מה שאמרנו עכשיו, זה נראה לך שזה אמת או שזה לא אמת? בסופו של דבר כן, אבל... עד אמצעיתו של דבר? לא, אני בכלל לא אוהבת את עצמי, אני בסך הכל רוצה שגם לי אוהב אותי. כן, זה הרבה פעמים קורה לי. כן? שמה? תראה, אם אני באמת אמיתית... אולי הגיע הזמן? אז אני לא ממש אוהב את עצמי. אוקיי. אני לא יכולה להגיד לך, לא, אני אוהב את עצמי, זה שקר מבחינתי. אגיד לך, לא, אני אוהב את עצמי, אני אוהב את עצמי, אבל אני רוצה שגם הם יאהבו אותי. כדי להיות בטוחה. אם לא, אז לא הייתי צריכה את הביטחון הזה. אם באמת הייתי אוהב את עצמי, אנשים לא מעניינים אותי. יכולים להיות לדעת בכפר. נכון, לא הייתי אוהב את עצמי. סוג של חיזוק, ואני יודעת את זה. כמו לדוגמה נגיד. וזה לא משנה גם. כמו לדוגמה נגיד. ואני יודעת שזה... כמו לדוגמה נגיד, החתולה שלך, מבחינתה, היא לא מעניינת אותה בכלל. בעיקרון. כל העולם יכול להיחרב לבסיס לה. נכון. באומן שלה מתעלמת מכולם, אם היא תרצה לטרוף, היא תטרוף. נכון. וזהו. נכון. ובגלל זה אני כל כך אוהבת חתולים, כי אני רוצה נורא להיות דומה להם.
אבל יש פה, יש את העניין שאני באמת מחפשת אישורים כל הזמן, וגם כשאני מקבלת האישורים, בגלל שאת הבסיס, בגלל שאני מקבלת את הבסיס שזו אני, שלא באמת אוהבת את עצמי, גם אם אני יקבל אישור ויגידו לי שאוהבים אותי, זה לא מספיק. כי זה לא הרגשה הפנימית שלי. זאת אומרת שלא מוצאת את המקום הזה בי. אז זה לא משנה מקרה בחוץ. יזנאו אותי זה לא מספיק, יאהבו אותי זה לא מספיק. אבל אף על פי כן, את מחפשת אותו בחוץ. נכון, אתה לא מוצאת אותו בפנים. עכשיו שאלה איך מוצאים אותו בפנים. אז לפני איך מוצאים אותו בפנים. קודם כל, כבר עברת לך מוצאים אותו בפנים. לפני שתי דקות שאלת אותי שאלה, למה את מחפשת להיות הכי חכמה? הבנו והבנו, סגור, זהו, סופי, או שבעוד כמה דקות תגידי, אתה יודע, יש לי מחויב מאוד רציני. לא, באופן יחסי. אה? באופן יחסי. לא, לא, אז בואי נבין את זה עוד קצת. אוקיי, מה? בסדר, לא, כאילו בואי, אתה יודע, כי לא שעוד חמש דקות תגידי אותו, רגע, אז למה אני כל כך חשוב לי שאהבו אותי? אוקיי. כאילו, אני רוצה שזה יחלחל פנימה. אוקיי. דמיינית הסיטואציה האחרונה שאת בחברת אנשים, נגיד, אוקיי, ונגיד היה חשוב לך שיחשבו שאת חכמה. כן. לדוגמה. אוקיי, עכשיו, מה בעצם היה שם? היא קבלה עצמית. אל תדברי איתי בסיסמה, לא, את באמת מסוגלת לחוות את זה, את באמת... לא, את מה באמת? לא, אז בואי תחלבואי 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 תחלבואי. איך את יכולה לעשות את זה? תתבונני בזה, עכשיו. אבל איך אתה, בזמן אמת זה יקרה? לא, עכשיו תתבונני בזה, ואז בזמן אמת זה יקרה. תגידי לי, אם עכשיו את מתכוננת לקרב, מה עושים? עושים את האימונים מחוץ לקרב, אז בקרב את בונה את אינסטינקטיבית, נכון? כן. אם את רוצה עכשיו לתת נאום באנגלית, אז את חוזרת עליו 100 פעם מול החבר'ה, אז את מגיע לנאום, את יודעת לתת אותו, נכון? כן. אז מה אני מסביר לך? בואי עכשיו נתבונן בזה עוד ועוד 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 ועוד, כדי שבזמן אמת שזה יקרה, שאת תראי את זה. אוקיי. מה לעשות? מה הבנת אותי? מבינה איך מגיעים לזה שבזמן אמת? כן. אם את יושבת שעה, שעתיים, שלוש, ארבע, עשר, ומתבוננת בדבר בזמן לא אמת, אחרי פעולה, אז כשאת מגיעה לזמן אמת, יש לך את המיומנות שלך. אוקיי. אוקיי, אז אני שואל אותך עוד פעם, בואי תנסי להיכנס לסיטואציה. האם את באמת מבינה? אם את באמת מרגישה את זה? לא. למה? מה את מפספסת פה? מה יש לך בראש? מה, את לא מוכנה להודות שאת לא אוהבת את עצמך? יכול להיות, אני לא יודעת בדיוק מה... אז בוא ננסה למצוא, מה זה מה שאנחנו עושים עכשיו. אוקיי. מה מתפספס לך פה? חשוב לך להיות חכמה, אם היית מול עצמך, אם היית במדבר לבד, איך פעד לך אם את חכמה או טיפשה? ממש לא. אוקיי. לא. אוקיי. לא אכפת לי... אני מאוד נהנית, דרך אגב. שמה? להיות עם עצמי. כאילו, אני נהנית מה... כן, אני נהנית מהטיפשות שלי, מהצחוקים שלי, מכל השטויות שאני עושה עם עצמי. טוב, אני אשחרר, אני אעמיד פנים כאילו אני מאמין לך, בסדר? לא, זה באמת... בוא נעמיד פנים שאני מאמין לך, ברור, ברור שזה באמת. עכשיו בואי נתקיים בשלב הבא. אנשים... את לא יודעת משהו מסוים. מה אני לא יודעת? אם באמת, בתוך תוכך, היית שלמה, אם זה יש... רגע, יש, אם היית לבד... אז זה מה שדופק אותי, מה? ש... אם היית לבד, אם היית לבד, הייתה לך ביקורת על עצמך במשהו? תקשיבי עכשיו, תקשיבי, אני מוחק את כל כן, האנשים כן, בעולם. כן, כן. יפה. במה? כל מיני דברים. יפה. לבד, לבד, ועדיין הייתה לך ביקורת כן. על עצמך, יפה. זה הדברים שגורם לך לא לאהוב את עצמך, ולכן את מנסה לברוח מזה דרך אנשים אחרים שיגידו לך אנחנו אוהבים אותך, ואז כאילו לשכוח את הדברים שאת לא אוהבת בעצמך בלי קשר לאחרים. נכון. מה הבנת? הבנתי שאני עובדת על עצמי. שכשאני עם עצמי, אני כאילו אומרת שאני אוהבת עצמי, כאילו באופן מוחלט, אבל תכלס, יש לי המון ביקורת על עצמי, בלי שום קשר מול לאנשים. עצמך. מול עצמי, בשום קשר לאנשים. ואז אני יוצאת החוצה, ואני מקבלת, מחפשת לקבל אישורים שאני אוהבת עצמי, ואולי הביקורת העצמית הזאת תיעלם, והיא לא נעלמת, כי היא שם. כי במקום לפתור אותה, את מנסה למצוא חן בדרך אחרת. נכון. יפה. מה הביקורת העצמית? יש הרבה. תביא את הראשון. לא. לא צריך. טוב, את מבינה לאיפה זה מוביל אבל? כן.
השאלה איך משנים את זה? איך משנים את הביקורת הזאת? רגע, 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 חכי, תרשימי עמוק. קודם כל הבנת לאיפה זה מוביל? כן. מה הבנת? שזה חלחל לך עמוק עמוק. זה מוביל לעניין שאני מול עצמי לא מקבלת אותי. בלי קשר לאנשים אחרים. אני מול עצמי, בקשר לאנשים. זאת אומרת, אם עכשיו אני שם אותך במדבר לבד, מביא לך אוכל, מזון, שתייה, את עדיין ממשיכה להעביר ביקורת על עצמך. נכון. תסתכלי עליי. נכון. מבינה מה אני אומר? כן. זאת אומרת, גם אם עכשיו מכניסים אותך לבית מלון, חדר סגור, לא יודע, חדר סגור, בית, אומרים לך, אין אנשים, מוחקים את כל האנשים בעולם, רק את והעולם, וכל המשאבים שלך, את קל בבוקר ויש משהו שאת לא מרוצה מעצמך. זה נכון, כי אני חשבתי מקודם שזה ממש לא נכון. שאם אתה תשים אותי במדבר, אני מה זה יהיה לי מהשמש? אבל אם זאת הייתה באמת האמת, ובאמת היית שלמה עם עצמך, אז גם לא היה אכפת לך שאנשים... נכון. לא, גם לא אכפת לך מה אנשים חושבים עלייך. נכון. אני בכלל לא... נכון. ולכן גם היה לך כל כך חשוב להגיד, כן, כן, לא, לא, אני בסדר, אני אוהבת את עצמי, כי לא רצית לראות את זה שאת לא... כאילו סוג של הכחשה כזאת, שאת אומרת משהו שהוא בטוח, מאוד יכול להיות שבטוח שזה ההפך. נכון. מה את מבינה? אני מבינה שאני קצת עבדתי על עצמי. במה? בזה שאמרתי ש... שהבעיה היא באחרים ולא בי. זאת אומרת בזה ש... שאני כאילו לכאורה אוהבת את עצמי, אבל אנשים לא אוהבים אותי ואני לא מבינה למה. זאת אומרת, בתכל'ס זה הכל בא ממני, אם הייתי אוהב את עצמי. אז לא היה מעניין אותי בכלל מה חושבים, וחשבתי שכשאני לבד, אז אני בסוג של שלוות נפש והכל בסדר, וזה ממש לא ככה. אני גם יודע שזה ממש לא ככה. מבקשים איך להיות 5 דקות עם עצמך לבד, אתה מסוגלת, אף אחד לא מכריח אותך ללכת לדבר עם אנשים. אם באמת היה לך כל כך טוב לבד, לא היית בורחת משם. נכון. זאת ידיעה לא קלה. נכון? ידיעה לא קלה. בסדר, אבל צריך, אבל צריך למצוא את האשם. כן. היה אחד שחקרו, היה אחד שחקרו את הרצח שלו. אז גילו שמי שרצח אותו זה היה הוא, הוא פשוט התאבד. אוקיי, בסדר. כן, נגיד את זאת שהתאבדה עכשיו. מי זאת? זאת עם ה... בבריטניה. היא האשימה את השדרנים, האשימה את העבודה, כולה בשביל חוץ ממנה. הפרינצסה? כן, היא רצתה להתאבד גם קודם, ובכלל לא היה קשור לזה, בן אדם שלא חשב להתאבד, למה התאבד? בגלל שהיא בעבודה צחקו עליי ואני מתפדחת. היא כבר קודם שנה את עצמה, אבל את כולם היא האשימה, האשימה את השם מכתמי, את כולם... הם אשמים, והוא עשה לי, מה את כולם אשמים, מה איתך? אני מבינה מה אתה אומר, זה נשמע כל כך פשוט. זה לא ככה. אז לפעמים הבעיה היא שזה נשמע לך מורכב מדי. לפעמים הבעיה היא שזה נשמע לך פשוט מדי. אם הייתי מביא לך איזה פתרון מתוסבך, אתה יודע, זה נראה לי מסובך, לא מצליחה להבין, זה כל כך פשוט. תקשיב, משהו פה לא מסתדר לי, זה פשוט מדי. שים לך את האמת על השולחן, זאת האמת. פשוט, חד וחלק. תקשיב, תקשיב, זה נשמע לי פשוט מדי, משהו פה לא, לא, לא תופס. אבל איך, איך לומדים לקבל את המקרות? איך? זה האמת יותר פשוט. הרבה יותר פשוט, זה ממש לא פשוט. תסתכל על עצמך, ולא בא לך לראות את עצמך. אמרתי לך, את קמה בבוקר, איך אתה מקבל את זה? מסתכלת במראה, תרואה מפלצת. למה תרואה מפלצת? כי יש לך ים מטושטשת, אז תרואה מפלצת. אז את עכשיו רצה לקחת מסכות, לשים מסכות, בוא נעשה ככה, בוא נעשה, אתה אומר את המישהו, בוא תגיד לי שאני נראה טוב, אתה אומר את המישהו, תפוס לי את היד, כל מיני כאילו. אתה לא רואה מטושטש, אתה באמת מפלצת, אתה לא באמת רואה מטושטש. יש תכלס מפלצת, אז איך אתה מקבל את זה שיש לך מפלצת, שאתה מפלצת. יש לך גם מפלצת בפנים, אתה לא רואה מטושטש. איך מקבלים את זה? אני יודע שאת רואה מטושטש. כי אם היית מסתכלת במראה בבוקר, ולא היית רואה מטושטש, לא היית רואה כלום. אני לא אומר שהיית רואה את מלאך השרת לידך, כן? גם את מלאך השרת לא היית רואה. לא היית רואה לא מלאך הבלה ולא את מלאך השרת, פשוט לא היית רואה כלום. אוקיי. מהמקום, מהמקום הכי נקי שלך, את היית מגיעה למקום של 0% שיפוטיות כלפי עצמך, ואז לא היה לך שום ביקורת על עצמך. אוקיי.
אבל אם באמת היית קמה בבוקר, זוכרת מה אני סיפרת לך שהייתי קמה בבוקר והייתי רואה... שתיים. שתיים לידי.